עמותת שניר, אחראי על כל המרכז המדהים הזה ובעיקר האנשים המדהימים שנמצאים בו. בכניסה האחורית של המרלוג. מרלוג, למי שלא יודע, זה מרכז לוגיסטי. יש חלוקה לקטגוריות. יש לנו פה בגדים. הנה ארגזים מהאנשים שתרמו את הבגדים. אנחנו מוציאים את הבגדים, רואים מה המידות של הבגדים, גברים, נשים, ילדים, ממיינים את זה לפי סוגים, מכניסים לארגזים ושולחים אותם. שרון, אני מתנדב פה, עובד ביחד עם מיכה והחבר'ה. אנחנו הגענו יומיים אחרי תחילת המלחמה. אחרי שראינו פה יומיים איך מתנהלים הדברים, אז פשוט פיתחנו מערכת במחשב שעוזרת לנו לנהל את כל החיים של ההזמנה, שהוא המספר בעצם שפתחנו לו במערכת, במקרה הזה 260. עם היעד שלו אנחנו ממלאים את הארגזים לפי הדרישה שקיימת במערכת, פה אתה יכול לראות, ואנחנו בעצם סוגרים את כל הפינות ואנחנו יכולים לדעת בכל רגע נתון איפה נמצאת ההזמנה שלנו. הפעולה הכי חשוב זה עם האיש היקר הזה. מה שלומך? יוסי לגזיאל. קודם כל קצת זה בערך לפני שבוע וחצי, בעצם מהיום הראשון ללחימה. אנחנו מוציאים פה קרטונים והזמנות לכל הארץ, מדרום, אילת ועד צפון. קודם כל, מה שיפה שפה נעשית עבודה מאוד מסודרת, מאומתת. לא יוצא פה שום משלוח בלי שמחכה